לטוב עם ישראל היקרים והאהובים שלנו. אשרינו, אשרינו, תודה רבה לך בורא עולם שאתה מזכה אותנו לבוא באמת, להתחזק. עוד ערב של בעזרת השם התחזקות, שמחה, התקרבות לבורא יתברך שמו. שנזכה להתחזק באמונה, בלחד, באהבה. נזכה לזכור כמה בורא עולם אוהב אותנו, כמה השם טוב, כמה השם רחמן, כמה אנחנו מתוקים, כמה אנחנו מקסימים, השתבח שמולד. טוב, אז נפתח בחיוך. היה איזה אחד, משהו קמצן, וואו וואו קמצן, מה קמצן, אין דברים כאלה. והוא הלך עם הבן שלו לים. ובקיצור ככה יושבים בחוף, והבן ככה קצת נכנס לשחות, ואבא כזה יושב וטיפה כזה משיח דעת, פתאום הוא שומע, אצלו, אצלו, וואו, ככה. מסתכל ככה, ורואה את הבן שלו, שמשמור מתחיל ככה לטבוע בים, לסחף וזה, ופה, ומתגלגל, וכולו רץ, וזה, זה, מתוק שלי, מוישי, זה, הוא צועק לו. ואז הוא אומר, בורא עולם, תרחם עליי, תציץ הבן שלי, בורא עולם, תרחם, תציץ הבן שלי. בקיצור, באמת, פתאום מגיע הגל, והבן יוצא מהמים. אבא ככה מודה להשם, וואה, בורא עולם, תודה רבה, תודה רבה, והוא מסתכל על הילד. אז הוא אומר, רגע, בורא עולם, היה לבן שלי גם כובע. השתבח שמולד, כובע. איי, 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 קמצנים. שנזכה להיות תמיד בשפע, ברחבות, להיות נדיבים, לפנק את עם ישראל, לפנק את המשפחה, את האישה, את הילדים, את עצמנו. השתבח שמולד. טוב, בעזרת השם השיעור. כמובן יהיה לישועת והצלחת כל עם ישראל, בכל מקום שהם, כל העולם כולו, כמובן בארץ הקודש, ולהצלחת החיילים שלנו, גם כן בכל מקום שהם, כל החיילים, שבעולם ישמור עליהם, ישלח להם כוחות וגבורה ושמחה ועוז ותעצומות, ובאמת בעזרת השם, שיהיה רק טוב לכל עם ישראל, זיווגים, פרנסה, ישועות, שלום בית, רפואות, באמת רק טוב. טוב, אז באמת, אנחנו צריכים לדעת, ליקוטי מוהר"ן, רגע, הנה. רבנו הקדוש, רבי נחמן, מלמד אותנו דבר מאוד חשוב. חשוב מאוד מאוד. כן, אז רבנו אומר, נקרא טיפה את לשונו הקדושה ונמשיך. כי השם יתברך, מחמת רחמנותו, ברא את העולם, כי רצה לגלות רחמנותו. ואם לא היה בריאת העולם, על מי אמרי רחמנותו? ועל כן ברא את כל הבריאה מתחילת האצילות, עד סוף נקודת המרכז של העולם הגשמי, כדי להראות רחמנותו. יפה מאוד. כן. בקיצור, זה תורה סמך ד' למי שרוצה לעיין בפנים. בעצם, רבנו הקדוש, מאיר לנו פה נקודת אור עצומה. נקודה שאם נזכה באמת להעמיק אותה בלב שלנו, זה פשוט הישוע של העולם. זה הישוע הפרטית והכללית של כל הגאולה, של כל הגאולה הפרטית שלנו. מי שיזכה, אם נזכה ללכת עם, עם הדעת הזאת, שאנחנו תכף נעשה טיפה באמת לראות מה אמרנו פה, להכניס אותה עמוק ללב שלנו, ולהתחיל להפעיל את גלגלי המוח שלנו, שזה יהיה התכנים והתוכן שנכניס למוח שלנו, אז מפה והלאה האדם יכול להגיד לעצמו, תודה בורא עולם, החיים שלי השתנו. באמת, וכמובן שגם ההשפעות ישירות לכל המהלך של עם ישראל, כל הצער שאנחנו עוברים, ולכל באמת האיסורים שאנחנו חווים.
אז באמת, בעצם מה רבנו אומר לנו פה? כמובן יש המשך, אבל את הנקודה הזאת, רבנו פה אומר לנו, שכל הסיבה שבשבילה בורא עולם השתבח והתעלה שמך לעד מלכנו, ברא אותנו, היא בשביל לגלות רחמנותו בעולם. זאת אומרת, בורא עולם, כידוע שכבר כתוב בספרים ויהודים מידות של רחמים, ובקיצור, שבורא עולם הוא רחמן, והוא טוב ומטיב לכל, כמו שהרמח"ל פותח במסילת ישרים, שבורא עולם ברא אותנו בשביל להיטיב עמנו. וידוע שבורא עולם הוא באמת, הוא תכלית הרחמים והאהבה והחסד, כמו שאנחנו מדברים מזה, ומשתדלים להתחזק בעניינים האלו. ובעצם רבנו כותב לנו פה, שכל הסיבה, כל הסיבה, זאת אומרת, למה בורא עולם ברא אותי, אותך, אותך, את כל אחד ואחד, למה הוא ברא אותנו? כי בורא עולם ישב בשמיים. והוא כל כך רחמן, שרחמן זה, עם כזה רצון להיטיב, ורק כזה רצון לתת, להשפיע, להעניק. וכשלא היה עולם קיים, אז בעצם לא היה ביטוי וקיום לרחמים של השם, לכאורה. כי בעצם, יכול להיות שאחר יש מישהו, דוגמה, בוא ניקח דוגמה, יש מישהו שיש לו המון כסף, מלא ככה מיליונר, בתים, עניינים, בקיצור, מיליוני דולרים, ככה, מזוודות, והוא, בן אדם כזה טוב, עם לב טוב, והוא נמצא, גר באיזה אי נידח בקצה העולם שמאלה, לא מכיר שום בריאה בעולם, ואין לו משפחה ואין לו ילדים ואין לו אף אחד, והוא חי לעצמו. ויש לו כל כך הרבה כסף, והוא רוצה לעשות עם הכסף הזה דברים טובים. לתת אותו לעניים, לאנשים שצריכים לבנות, להקים ישיבות, להקים ארגוני חסד, הרבה דברים לעשות טוב בעולם. אבל אין לו איך, כי הוא לא מכיר אף אחד, הוא לא יודע למי לתת, הוא לא יודע איך לתת, הוא לא יודע למי לפנות, מה לעשות, כי הוא לא מכיר כלום. אז נכון שהוא רחמן, והשרב שהוא רחמן, אבל אין בעצם שום ביטוי מעשי ואין שום עניין, ולא עניין, אין שום דרך מעשית וביטוי של הרחמים שלו. וככה זה בורא עולם, שהוא שיא הרחמים, הוא שיא החסד, שיא הנתינה, שיא ה... ככה מתואר בספרים שבורא עולם זה הבריכה הגדולה, זה השפע של העולם, כל השפע, תראה דעת, כל השפע שיש בעולם, מאיפה הוא מגיע? הוא לא מגיע מעצמו, הכל זה מבורא עולם שתבח שמולד. ובעצם בורא עולם, עד שהוא לא ברא אותנו, אז לכאורה בעצם לא היה דרך לבורא עולם, לכאורה, לבצות את הרחמים ולתת להם בעצם פן מעשי וקיום, איך להוציא אותם מהכוח על הפועל. ולכן, כיוון שבורא עולם הוא כזה רחמן, הוא ברא את הבריאה, אותנו וכמובן כל אחד ואחד. טוב, אז בסדר, הבנו, אז בורא עולם רחמן, וכל כל מה שהוא ברא אותו מחמת רחמנותו, בסדר. מה כאילו, מה זה? מה כל כך התלהבנו מהמשפט הזה? אז באמת למה כל כך התלהבנו מהמשפט הזה? מהתורה העמוקה הזאת, מהדעת הנפלאה הזאת. כיוון שבעצם, אם אנחנו נזכור כל הזמן שבורא עולם ברא את העולם, ברא אותי, כל אחד לחשוב על עצמו, בורא עולם ברא אותי מחמת רחמנותו. זאת אומרת, למה בורא עולם ברא אותי? בשביל לרחם עליי כל שנייה ושנייה. בשביל שיהיה ביטוי מעשי לרחמים שלו, לטוב שלו, להשפעה שלו. בשביל זה הוא ברא אותי. זאת אומרת, שכל מה שקורה איתי כל שנייה ורגע, זה הכל מחמת רחמנותו התברך. כי אם לא, אין לי סיבה לחיות. בורא עולם ברא אותי בשביל לגלות רחמנותו. אם אחר ברגע אחד, יש פה איזו מציאות שאין פה גילוי של רחמים של השם התברך, אז אני סתם, אז יש פה לכאורה הפך הסיבה של בורא עולם, זאת אומרת, התכלית של בורא עולם ברא אותי, היא לא מתממשת באותו רגע. הרי אם בורא עולם ברא אותי מחמת רחמנותו, זאת אומרת, למה הוא ברא אותי כדי שדרכי יתגלו רחמים של השם? אז אם שנייה אחת קורה שדרכי לא מגלה מהרחמים של השם, אין פה שום, אז הרחמים של בורא עולם לא מתגלים,
התכלית שבשבילו ברא אותי, היא לא מתקיימת. ולכן, אנחנו צריכים לדעת את זה, טוב טוב לזכור את זה, שבור עולם הוא רחמן, הוא אוהב אותנו. ועכשיו, למה זה קצת זה? כי לכאורה זה לא נראה. הרבה פעמים, ומה זה הרבה פעמים? רוב הזמן, רובנו מרגישים הפוך מזה. לא טוב לי ככה, וחסר לי ככה, והייתי צריך, הייתי שמח שיהיה לי קצת יותר אפסים בחשבון בנק, הייתי שמח שיהיה לי אישה קצת יותר, יותר פחות כעסנית, שיהיה לי ילדים קצת יותר, יותר עוזרים בבית, פחות עושים בלגן, שיהיה לי עבודה עם פחות... בקיצור, כל אחד הוא רק יכול לשבת ולחשוב כמה דברים יש לו שואה משנה אותם. אז איפה הגילוי רחמים של השם? איפה הגילוי רחמים של השם? אז צריך לדעת שקודם כל ישנם דברים שאנחנו באמת לא תמיד יכולים להסביר. לא תמיד יכולים להסביר ולהבין איך בדרך המעשה והזה והזה מתגלים הרחמים של השם. יש דברים שהם לא מובנים, ואפשר לנסות להסביר אותם ולהבין אותם. ואולי דרכם להגיע ל... אבל יש דברים שגם... זאת אומרת, וזה בעצם חלק מהאמונה גם, לדעת, יש דברים, זאת אומרת, בשורה התחתונה, אנחנו צריכים לזכור שיש אמונה. אמונה בורא עולם ברא את העולם, בורא עולם אוהב אותי, בורא עולם מרחם עליי. זה מציאות! זה חוק, זה כמו חוק, זה מציאות! זה משוואה שצריך לתלות אותה בעולם למעלה. בורא עולם ברא את העולם, אין עוד מלבדו. הוא מנהיג לכל הברואים, הוא עושה פה הכל. אין שום כוח בעולם שיכול לפעול חוץ ממנו. והוא טוב, הוא מטיב לכל ורחמן, ברא אותנו כדי לרחם עלינו. זה מציאות קיימת שלעולם לא תשתנה ולא השתנתה ולא תשתנה בחיים. זה צריך לזכור את זה. זה כמו... זה חוק, זה אין, זה האלף בית של העולם. זאת אומרת, כל מה שקורה פה בעולם, אנחנו צריכים בעצם להלביש על המשוואה הזאת. זאת אומרת, זה לא שעכשיו אנחנו מנסים, טוב, יש פה איזה מעשה, איזה סוטיאציה, איזה מקרה. בוא נראה, זה מסתדר לנו עם הכללים שאמרנו. בורא עולם ברא את העולם, בור רחמן. ואם זה לא מסתדר, אז כנראה יש פה טעות, כנראה בורא עולם, או שהוא לא ברא את העולם, או שהוא לא מחליט על הכל, אולי יש פה עוד כוחות, או חס שלום. או שבעולם אולי לא טוב. אין דבר כזה. יכול להיות שאתה כרגע לא יכול להבין איך המקרה שעברת עכשיו, או מקרה שהיה פה, מתלבש במשוואה הזאת. אבל המשוואה הזאת זה האמת של העולם, זו האמת האמיתה, וזה תמיד צריך שזה יהיה מול עינינו, לזכור את זה. אבל מה שכן, אנחנו צריכים לדעת שוודאי שיש דברים, זאת אומרת, זה תמיד מה שנקרא המאסטר שלנו. אבל מה? אז למה בורא עולם לפעמים? הרי בעצם בורא עולם טוב, הוא רחמן, הוא עושה רק טוב. אז למה באמת, למה עכשיו לפעמים לא מתגלים הרחמים של השם? ולמה המון פעמים הרחמים של בורא עולם לא מתגלים? בין, באופן אישי, אדם מחפש זיווג, אין לו זיווג. הוא כבר מ-30, 40, מחפש, הוא יוצא כבר כל כך הרבה ומחפש זיווג ולא מוצא. או לא, יש אנשים שאין להם ילדים, או אדם יש לו מחלות, או עכשיו בכלל מה שעם ישראל עובר, זה בכלל אין מה... אי אפשר בכלל לסבר על האוזן ולנסות לחשוב ולהבין איך זה רחמים של השם. לכאורה. אז יש דברים, אבל מה שכן, אנחנו צריכים לדעת, שבעצם ודאי שכל מה שבורא עולם עושה, הוא לא עושה סתם. יש פה רחמים, ואם הרחמים האלה נסתרים, כנראה יש פה מסר. זאת אומרת, גם ברחמים נגלו אם יש מסר, אבל שבור עולם הרי, בור עולם תראה לדעת, בור עולם, מה שנקרא, במציאות שהוא הכי היה רוצה שיהיה, לכאורה, זה שגם יהיה פה גילוי רחמים, כמו שאנחנו מבינים, לפי ההבנה שלנו, שלכולם יהיה רק טוב, לכולם יהיה נשים נשואים, ושלום בית, וילדים הכי צדיקים, ופרנסה בשפע, וכל אחד רק טוב, ובלי מלחמות, וזה בעצם מציאות גם שבעזר השם, יהיה מציאות מתוקנת. בעזרת השם, שיבוא בקרוב, שנזכה שיבוא משיח, ונתחיל לתהליך פה של תיאור העולם, ובעזרת השם גם שהכל יהיה טוב. ודאי שבורא עולם רוצה את זה. הוא רוצה שזה יהיה ככה. אלא מה?
בורא עולם ברא אותנו מבחירה. ולכן האדם צריך לדעת. שבעצם, לנו, לכל אחד ואחד, יש את היכולת, בעצם, ואת היכולת, שדרכו יתגלה רחמים של בורא עולם, או לא יתגלו, או שיהיה יותר קשה למצוא את הרחמים שלו בעולם דרכו. זאת אומרת, הכל זה רחמים, אבל מה, יש רחמים גלויים. עכשיו אדם יש לו טוב לו, יש לו פרנסה בשפע, יש לו בריאות איתנה, כל הדברים, מה שהוא צריך. אז ממש גם, מה שנקרא, זה רואים את הרחמים של השם בעיניים. לא צריך עכשיו לספר ולהגיד, בורא עולם רחמים, הנה רואים, תראה, השתבחנו בורא עולם איך הוא משפיע שפע. וכל עוד, ולפעמים, בורא עולם עושה מה שנקרא, לא מראה את הרחמים בגלוי. וצריך לדעת קודם כל, לכן שלנו פה יש אחריות, ומה האחריות שלנו? כי בורא עולם מגלה את הרחמים שלו לפי ההתנהגות שלנו. זאת אומרת, בורא עולם מצידו הוא רוצה רק להוריד שפע. רק טוב. אממה. לפעמים לנו, זאת אומרת, בשביל שהשפע עכשיו יהיה תמיד, בשביל שהשפע, ככה, נעשה סדר. בורא עולם טוב, רחמן, ברא לנו כדי לגלות רחמנותו, הוא רוצה רק להשפיע ולהיטיב עמנו. אממה, לפעמים שפע זה לא טוב. כמו שכל אחד יודע, כמו שכל אבא יודע, שלפעמים הילדים, הילדים רוצים רק, תן לי ממתקים הילד קם בבוקר, לא אמא מודה אני אבא חמצוץ. לא, זה סטופי. שוקולד, רק זה, בום, רק ממתקים, רק שוקו, מה אתה רוצה לפרוסה? לחם עם טופי. לחם עם שוקולד וחמצוצים. ילדים רוצים רק ממתקים, נכון? עכשיו, אם האבא טוב, לכאורה, מה היינו חושבים? מה זה הרחמים של האבא? כל פעם שהילד רוצה, תן לו! שיראו כמה אתה אוהב אותו, הרי מתי הילד מבסוט, שטוב, שהוא מקבל ממתקים, לדוגמה במקרה הזה, אז הוא שמח, אז לכאורה זה נראה שמגלים הרחמים של השם. נכון? תביא לו חמצוץ, תביא לו זה. אבל מי שקצת ממדעת, מבין שממש לא. ממש לא! אבא שכל הזמן ניתן לבן שלו ממתקים כפי הרצון שלו, הוא אבא אכזרי! בסוף תרצח את הבן, השם ישמור, תרצח את הילד שלך. כולו יהיה עם מחלות, וכמובן שיש שיניים, בכלל אין מה לדבר על שיניים, וכל הגוף שלו, והשם ישמע איזה... כל אחד מבין, שלפעמים הרחמים של האבא מתגלים בזה שהאבא אומר לבן, מתוק שלי, אני אוהב אותך, אבל לאכול על הבוקר גומי, זה לא טוב לך. זה לא טוב לך. זאת אומרת, שעכשיו הרחמים שבורא עולם מתגלים דרך הצמצום, דרך הלכור הדין, דרך אומר לא, אתה שלא תקבל גומי על הבוקר, כי זה לא טוב לך, כי אני אוהב אותך, ואני רוצה להיטיב עמך, ואני רוצה לרחם עליך, וזה לא טוב לך, שיהיה לך עכשיו גומי. לא טוב לך לאכול כל היום. לדוגמה, בוא ניקח דוגמה של, של, של מציאת הזיווג. לדוגמה, עכשיו יכול להיות שיש אדם, שהוא... שהוא... מחפש זיווג, רוצה להתחתן. אבל הבן אדם הזה, וואו, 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 יש לו מידת הכעס, משהו חבל על הזמן, אין דברים כאלה. משהו טיפה לו קורצונו, וואו, כולו מתנפה בשעגות, והופך את השולחן, ומעיף צלחות באוויר, וקיצור, בן אדם, שטיפה משהו לא כמו שקורצה, כולם בורחים, קילומטרים, לא מתקרבים ברדאר שלו, אין, יודעים, כשהם... כשפלוני מתעצבן, וואו, וואו, כולם ברוכים. והוא מחפש זיווג, מחפש, לא מבין למה הוא מוצא. לא מבין למה הוא לא מוצא. עכשיו, כל אחד מבין שבורא עולם עושה איתו חסד שהוא לא מתחתן עדיין. גם עם אשתו, כמובן. כי בין שהוא יתחתן, אם הוא יישאר עם עמידת כעס המגונה הזאת, הוא לא יסלול איתה יום אחד, תוך יום הם יהיו ברבנות. שם ישמור. אז בורא עולם ממתין עם השפע שלו, כדי שהבן אדם הזה יתעורר על עצמו, ויתחיל קצת לעבוד על עמידת הכעס שלו, ולהפחית אותה, ולאט לאט להתקדם, כדי שהוא יהיה לו כלי להקים בית נורמלי. דוגמה, כן, שוב, זה לא עכשיו הכרח המציאות, אבל אני אומר, משהו שיכול להיות, שיש לך אותו אדם, שבורא עולם יכול להם אחר, הוא יצא לו את השפע של הזיווג, כנראה שזה לא יתאים לו, כי כנראה שהוא לא יחזיק איתה עם הזיווג הזה. דוגמה. יכול להיות, כן, שוב, אין פה איזה כללים. אני אומר, דוגמה שיכולה להיות. ולכן יכול שבורא עולם יגיד כרגע לא נותן לאותו אדם זיווג. כי הוא אומר, שמע, בוא נחכה שם לנם הזה, והוא יכול שגם תוך כדי הוא מנסה בכל מיני דרכים
לעורר אותו, להתחיל קצת לעבוד על, על, על תיקון המידות שלו, בפרט את הכעס, שאצלו היא נוראית, שהוא לא יכול לחיות שנייה אחת עם אישה ככה. ולכן זה. כן? אז עכשיו, אותו בן אדם, כל עוד הוא נשאר עם הכעס הנוראי שלו, בגללו נגרם שיש לו פחות גילוי של הרחמים של בורא עולם בגלוי. זאת אומרת, הרחמים עדיין רחמים. כי אם, אם, אם כל אחד היה מבין וטיפה מסתכל ומכיר את הבן אדם הזה, הוא יודע, תשמע, כל יום שאתה לא נשוי זה נס. תודה לשם שאתה לא התחתנת. כל יום שאתה לא נשוי, דברך את בורא עולם שלא התחתנת. למה אם אתה נתרסן לי ככה, אין, אין מדבר על בית. זאת אומרת, אנשים שמכירים אותו לכאורה, יודעים קצת המקרה הזה, אומרים, טוב, באמת ברוך השם שהוא לא מתחתן, יש פה, בואו עליו מולף אותו, שלא לא חיתן אותו. אבל, אבל לכאורה, סך אחד, אנשים שלא מכירים אותו, רואים בן אדם, רוצה להתחתן, מחפש שידוחים, הולך לשתכנים, שתכניות, הוא כבר בגיל 30-40, אומרים, בונה, יש פה לכאורה מקרה מצער, סתם לראות אדם, אדם מבוגר, באמת זה, לא, זה מצער, ואז יש פה לכאורה, אפשר מי, מי כאילו, זה, זה, הוא גורם ש, שהרחמים של השם יהיו פה נסתרים. נכון, יש פה רחמים, כי זה טוב לא להתחתן, אבל אנשים לא יודעים את זה. זאת אומרת, זה לא המצב הוורוד הקלאסי, הרחמים הגלויים, שהוא מתחתנים, ולבבות, ואהבה, ושמחה, וביחד. זה לא המצב הקלאסי. זאת אומרת, בגלל שאותו בן אדם, הוא לא מתעורר על עצמו לתקן את עצמו, הוא גורם שהרחמים של השם יהיו נסתרים ולא גלויים. ולכן גם אדם צריך לדעת שכל אחד על עצמו, יש לנו את האפשרות ואת הבחירה בעצם לגרום שיהיה פה גילוי של רחמים של השם בגלוי או בהסתר. כי הרחמים תמיד רחמים. תמיד יורד מציאות של רחמים. זה חוק טבע. אין מציאות שנייה אחת וגם הדבר הכי נוראי בעולם שאתם יכול לראות על דעתו שקרה בין בפרטיות, בין בקלדיות, בעם ישראל או לא משנה מה בעולם, זה רחמים, כי זה מציאות. אין דבר כזה מהשלב שיורד לא רחמים, יורד רק רחמים. לפעמים הרחמים הם באים בדין, באים כי זה אחר, אין מה לעשות, אחר המציאות, אנחנו, אותו אחד שהדבר הזה קרה לו, הוא גרם לזה שהרחמים כרגע ייצאו בצורה כזאת. ולכן, מה זה אומר? בקיצור, מה זה אומר לנו למעשה? אז לנו זה אומר ככה, שכל אחד, שאחרי בעצם יש לו, מציאות שנראית לא רחמים, נראית דין. הוא צריך קודם כל לזכור רגע רגע, בורא עולם רחמן, בורא עולם אוהב אותי, בורא עולם ברא אותי בשביל לרחם עליי. זאת אומרת, ודאי יש בו רחמים. ודאי יש בו רחמים! אז קודם כל הוא יכול לנסות לחפש את הרחמים. לוגמה, אותו אדם ש... שסיפרנו עליו, אם הוא טיפה יתבונן על עצמו, יעשה חשבון נפש, יראה מה קורה, הוא יגיד, וואלה, בתכלס, יכול שבורא עולם לא מביא לי אישה, כי תראה איזה כעס על אני. והוא יכול להבין שבורא עולם מרמז לו פה, מתוק שלי, תתחיל לעבוד על עצמך. כן? זאת אומרת, כל אחד שיש לו אחד דברים שבעיניו הם לא טובים, הוא צריך קודם כל לזכור, קודם כל זה רחמים, כי בורא עולם עושה, הכל זה בורא עולם, בורא עולם רק רחמן. אלא מה, אז עכשיו הוא צריך להגיד, רגע, אז למה בורא עולם נאלץ עכשיו להוריד את הרחמים שלו בכזה הסתר? כנראה יש פה איזה מסר עבורי. כי בורא עולם מעדיף שהרחמים שלו יהיו גלויים. הרי בשביל זה הוא ברא את העולם. כדי לגלות רחמנותו. שכולם ידעו, שכל הבריאה, שכל הכוכבים, השמיים, הארץ, וכמובן שבני אדם יראו כמה בורא עולם רחמן. אז אם עכשיו בורא עולם מוריד פה משהו לא טוב, אני, אותו, כאילו, אותו אחד שבורא עולם מוריד את השפע שלו בצורה לא טובה, הוא גרם שהרחמים שלו יהיו נסתרים. לכן כל אחד מאיתנו צריך לחשוב על עצמו ברגע שיש לו איזשהו מציאות. שהיא לא טובה, למה בורא עולם נאלץ לגרום לי שזה יהיה ככה, ולראות איך אני מתקן את זה. לראות איך אני מתקן את זה! כי יש פה מסר. ובעצם על ידי שאדם יעשה את זה, אז הוא גורם ל... ל, ל זאת אומרת, יש את זה, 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 זה אחריות גדולה. כי כל סיבת התכלית שבורא עולם ברא אותנו, בשביל הרחמים, בשביל גילוי הרחמים. ועכשיו יכול להיות שאני גורם שלא יהיה פה גילוי רחמים של בורא עולם. ולכן, לכן זה נקודה מאוד חשובה וצריך לזכור את זה. לכן ולזכור את זה קודם כל, עכשיו אדם יש לו עכשיו איזשהו דבר
שבינינו נקרא צרה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? מה צריך לעשות למעשה? קודם כל, להפסיק להתבחין. להפסיק להתבחין ולהפסיק להיות עצובים, כי צריך לדעת שהעצבות זה הדבר הכי נוראי בעולם. לא רק זה שאנחנו גרמנו שבורא עולם יאלץ להסתיר את הרחמים שלו. שזה נראה בעצם, אז כאילו, עיקר הבורא עולם בראתם לגלות רחמנותו. פה בורא עולם נאלץ להסתיר רחמנותו. בגלל שאנחנו פה, יש לנו פה איזה בעיה אצלנו. עוד מתלוננים! על בורא עולם! למה ככה? איך זה קרה? שנבין איזה מפגרים אנחנו. איזה מעבולים אנחנו יכולים להגיע. אנחנו צריכים קודם כל להגיד בורא עולם תודה. קודם כל, בורא עולם, שתבח שמך לעד, אתה רחמן, אתה עושה רק טוב, אתה אוהב אותי. ולזכור קודם כל שזה עם בורא עולם. ואחרי שאנחנו זוכרים שזה עם בורא עולם, לנסות באמת להבין מה המסר שבורא עולם רוצה להעביר לנו דרך אותו דבר. וגם זה בכלליות, אנחנו צריכים לזכור עם ישראל בכלליות, שאנחנו עוברים עכשיו באמת איסורים קשים, ולא מנסים להסביר למה, כמה, איך, אבל קודם כל צריך לזכור שבורא עולם טוב, בורא עולם רחמן, בורא עולם רוצה רק לטובתנו. אבל בורא עולם רוצה לעורר אותנו. בורא עולם רוצה לעורר אותנו. ומה העיקר? ההתעוררות זה התעורר לדעת שבורא עולם, הוא מנהיג את העולם. הוא מנהיג את העולם. וצריך לזכור את זה. וזה נקודה שצריך, לא משנה אם אתה חרדי, אם אתה ליטאי, אשכנזי, ספרדי, חסידי, דתי-לאומי, חילוני, מסורתי, אתה, לא משנה מה אתה, האמונה זה נקודה שכל אחד צריך להתחזק בה, כי זה מציאות. אנחנו יכולים לראות אנשים שנראים חרדים, עם פאות וזקנים, והולכים עם כיפה שחורה, עם חליפה שחורה וכובע והכל, והם רחוקים באמונה בתכלית המרחק. אין להם קשר לאמונה, הם רק שום מציאות של בורא עולם. מדקדקים קלה וקלה וחמורה, אין שום קשר. ולכאורה, אתה יכול לראות אנשים שהם נראים רחוקים, ובאמת הם רחוקים וקיום תורה מצוות, אבל באמת, יש להם אמונה בורא עולם, חיים את האמונה, מדברים איתו, מאמינים בו, סומכים עליו, לא, לא, לא הכל תולים בטבע. זאת אומרת, אין פה שחור על גבי לבן. לא, גם, וגם יכול להיות הפוך, את האנשים שנראים חרדים, והם כן חיים באמונה, זה לא עכשיו או-או. אבל זה ודאי שהאמונה זה נקודה שכל עם ישראל צריכים להתחזק בה. כל עם ישראל, כי מה לעשות בו? היצר יודע שזה הנקודה, והוא שם על זה את כל הכוח. כל המשכן הוא שם על זה. ולכן אנחנו צריכים, גם שאנחנו עוברים עכשיו תקופות לא פשוטות, במקום ליפול להתמרמרות ולבחיינות ולמה קורה לנו, צריכים לזכור, נכון, יש צער, צריכים לזכור, בורא עולם רוצה לעורר אותנו. וכל אחד באופן אישי, הוא צריך לדעת, יש לו פה אפשרות לתקן את המעשים ולעשות פה דברים שבזכותו תתגלה רחמנותו של בורא עולם. קודם כל באופן אישי, אדם אחד יש לך צרה, אז תבין, אתה, בורא עולם, הוא לא רוצה, הוא לא רוצה להוריד לך אחד צרה. ממש לא רוצה. הוא לא רוצה שיהיה רק טוב, אבל מה לעשות שאתה כנראה שבר כלי, ויש לך פה איזה נקודה, שאם עכשיו תבוא אליך ישועה בצורה שנראית טובה, זה יזיק לך. אז בוא תראה מה אתה יכול לעשות כדי לתקן את המצב הזה. וגם באופן פרטי צריך לזכור שהעיקר זה האמונה, כי צריך לדעת שעיקר השפע לקבל כל דבר זה אמונה. כמו שכתוב, איש אמונות רב ברכות. האמונה זה הכלי הראשוני, זאת אומרת, בלי אמונה אפשר לקבל כלום. אחרי שיש לך אמונה, יש לך כבר כלי מרכזי, עכשיו, טוב, כל מקרה גופות, עוד נקודות שצריך לחזק. אבל הכלי המרכזי והראשוני זה אמונה. אמונה שבורא עולם מנהיג את העולם, והעיקר זה אמונה שבורא עולם אוהב אותי. שבורא עולם רוצה רק להיטיב עמי תמיד. בורא עולם הוא אבא שלנו. אנחנו צריכים להכניס את זה ללב וליצוק את זה בכל הכיוונים. שלא יהיה מצב ששנייה אחת, שנייה אחת אנחנו מרגישים לא טוב, שנייה אחת מרגישים שיש פה איזה משהו לא טוב במציאות. ששנייה אחת אנחנו מרגישים לא טוב לי, עצוב לי. אין דבר כזה. מי שחי באמונה, אין אותו דבר כזה, לא טוב לי, אין אותו דבר כזה, רע לי. כי הכל טוב, כי הוא יודע רגע, למה עכשיו קרה לי זה? כי מי עשה את זה? בורא עולם, בורא עולם. זהו, זהו. זה כבר נהיה אוטומט, וצריך שזה יהיה בלב שלנו, ולחיות את זה, ואדם חי ככה, הוא באמת מרגיש הכל טוב. ואז רבה, אחר שלו איזה יצרה, קודם כל הוא יודע שזה טוב, שזה מהשם, הוא לא נופל לבחיינות, לא לעצבות, כמובן לא כועס על אנשים, זה לא פגע לו בשגרת החיים. הרבה פעמים אדם אחד יש לו איזה צרה. יש לה, הוא כועס עליו, מאשים אותו, מאשים את אשתו, את הילדים, את החבר, את הסבתא, את הלא יודע מה, את הדודה, את החברים, את הרב, כל העולם ואשתו, וזה פוגע לו בחיים וזה. ואדם שיש לו אמונה, הוא קודם כל יודע, רגע, אין פה מציאות, יש בורא עולם, וזה טוב לי.
כרגע זה טוב לי. ועכשיו בוא נראה למה ברור העולם רוצה להוריד לי את השפע שלו, את הרחמים שלו, באסתר. יש פה הרי איזה נקודה, ואז אפשר להתעורר ולהבין מה, מה, מה המסר שאני צריך לתקן. אבל קודם כל לזכור, אני קורא את הנהה הראשונה, הראשונית, שזה רחמים. ולכן, אצל המאמין, שמה זה אצל המאמין? כולנו צריכים להיות מאמינים. בשביל זה, כל יהודי שרוצה להגיד את עצמו יהודי, עובד השם, יהודי דתי, חרדי, לא משנה מה, מאמין בבורא עולם. אנחנו צריכים לחיות באמונה שלמה. אין דבר כזה, אני חצי אמונה. אני מאמין חצי, אין דבר כזה, אני חצי, נכון, בוודאי שאנחנו כל החיים בהתקדמות ותהליכים, זה לא שיום אחד אני נהיה מאמין כמו הבעל שם טוב, ברור, אבל אנחנו בשאיפה וברצונות, ככה צריכים לחיות כל אחד ואחד, אני חי, הכל רק טוב, כמו אנחנו משגם זו, גם זו לא טובה, אנחנו משגם זו, תחשבו מה זה, כל ארגז יעלומים שלא יודע כמה שווי, וזה לא רק הכסף נטו, כסף, הפסד כספי, שזה השלכות רציניות. האוצר הזה הוא לא בסתם, הוא בא לנחם את הקיסר. מי שמכיר את הסיפור. זאת אומרת, זה לא חוץ מהשווי של הזה, שזה שווי עצום, שכל אחד שהיה מאבד את זה, נופל לדיכאון עולמי, יאוש טוטלי, זה עוד השלכות, זה לא סתם נאבד לי, זה לקיסר. וואו, מה קורה? ונמחוש, אנחנו משגם זו, בכזאת אופטימיות, וכאילו, גם זו טובה, כאילו, לא עושה לו שריר במוח. כי הוא יודע, הוא חי את האמונה בשלמות. אין רע בעולם, בעולם הוא עשה רק טוב. אין דבר כזה שקרה משהו, שבור העולם לא ניהל אותו, והוא לא עשה אותו לטובה. אין מציאות כזאת. אין מציאות כזאת. תכלית האמונה, וכל אחד מאיתנו צריך לשאוף, להגיע לנקודה הזאת. חיים באמונה אמיתית, שלמה. אין, בלי. אין. בור העולם הוא עושה הכל. בור העולם מנהיג את העולם, אין פה שום כוח, אין איראן, אין לא יודע מה אמריקה, אין כלום, אין מציאות, וכל המשחק הזה זה בשביל הבחירה, צריך לדעת, כתוב בספרים ורבי נתן מדבר על זה הרבה בליקוטי הלכות, שכל דבר במציאות פה זה בשביל הבחירה. הכל, הכל, כל מה שקורה פה בעולם, זה בא בשביל ניסיון הבחירה. הכל! אתה יכול להגיד, אז למה בור העולם, למה עושה ככה? בשביל הבחירה. שתמיד יהיה אפשרות לטעות, לחשוב, אין בור העולם. זאת אומרת, שאף עוד לא מצב שתתבצע הבחירה לכאורה, באים באמונה. כי העיקר זה האמונה. זאת אומרת, על זה, זה... כל נקודת הבחירה זה בעיקר באמונה. כי זה התכלית. לכן, בורא עולם עושה שכאילו... תמיד יהיה אפשרות לטעות ולחשוב, אין בורא עולם. יש טבע. ואין, נכון, יש מדי פעם ניסים ש... מעל הטבע כמעט, אבל באופן כללי... אין כמעט, זאת אומרת ככה בורא עולם מנהיג את העולם, שתמיד יהיה לך אפשרות לבחור נכון, להאמין, תמיד אפשרות לבחור לא נכון ובעצם לא להאמין. לחשוב לא. הנה יש פה, יש פה, יש פה את איראן! יש פה את איראן! צריך פחד! יש פה את איראן! צריך לרוץ למקלטים, יש פה את איראן, הם עושים ככה! תמיד יהיה אפשרות ליפול לטבע. הנה הוא עשה לי! הנה הוא גנב לי כסף, אני יודע איזה הוא גנב לי! הנה אשתי צעקה עליי סתם! הנה ככה! תמיד יש אפשרות לחשוב זה. זה. או! זאת אומרת, לכן כל מה שעובר על כל אדם בכל שנייה, זה בשביל זה. זה בשביל נקודת הבחירה. לבחור נכון שזה רק בור העולם, אין מציאות חוץ ממנו, הוא מנהיג את העולם, הוא עושה הכל, אין עוד מלבדו. או לבחור לא נכון, להאשים את הבן אדם, להאשים את עצמי, להאשים את פלוני, את אלמוני, לפחד. צריך לדעת, אין. אנחנו צריכים לשאוף להגיע למצב שאין פחד. לא מפחדים שום דבר בעולם. אין פחד. כי מי שפחד? בעולם אני את העולם, הוא עושה הכל, הוא אוהב אותי, זהו, נגמר סיפור. אין מה... אין מפחד, זהו. לא. אין פחד משום דבר. גם אדם רואה מולו עכשיו דבר שנראה הכי מפחיד בעולם. אדם שחי באמונה, הוא לא מפחד. כי הוא יודע... אם בור העולם לא רוצה, הוא לא יכול לעשות, הוא יכול לבוא, אדם יכול לבוא מול מישהו עם, לא יודע, מה, עם RPG מול הפרצוף, אדם שמאמין, הוא לא מפחד, כי הוא יודע, אם בור העולם רוצה, ואם רוצה, אז תפדל, הגיע הזמני כנראה, השם ישמור, הכי טוב בעולם, אבל אם לא הגיע הזמני, אז לא משנה מה הוא ירצה, הוא לא יעשה לי שום דבר, וזה לא יעזור. וצריך הדעת, ואין, ואנחנו באמת צריכים, למה אנחנו מדברים מזה כל הזמן, וצריך לזכור את זה? זה בשבילנו! זה לא עכשיו בא... אנחנו אומרים פה, תביעה, אנחנו לא בסדר, אנחנו צריכים להתחזק באמונה. זה בשבילנו, כי זה מתנה. להתחזק באמונה זה מתנה.
להתחזק באמונה זה הדבר הכי מתוק בעולם, זה הדבר, זה פשוט לחיות חיים טובים ומתוקים וחיים, חוץ מזה שזה התכלית שלנו, שזה באנו לעולם, אבל זה פשוט חיים גן עדן, כי דרך האמונה אדם יראה באמת כמה הרחמים של השם מתגלים, וגם כי פשוטו אדם שיחיה באמונה, הוא יראה גם, אז הרחמים של השם יוכלו יותר בקלות להתגלות, בגלוי, כמובן, אדם שחי באמונה לאט לאט, אז הוא מתקן את עצמו יותר, הוא עושה חשבון נפש, מתקדם בחיים, ואז בסוף כל דבר, אם העולם יהיה מתוקן גם מבחינה רוחנית, אז בו העולם באמת יוכל להעניק את העולם ברחמים כפשוטו. כן, אנחנו יודעים, הרי כל הסיבה שעכשיו זה, יש איסורים, דברים ודברים כאלה, זה כי צערים אנחנו רחוקים מזה. אנחנו רחוקים מזה, ולכן אנחנו צריכים לזכור, אין. אין דבר כזה, אין דבר כזה, אין, אין דבר כזה שאנחנו עצובים, שאנחנו... אנחנו עכשיו לא שמחים במצב, לא רוצים שזה ככה, אבל לא רוצים שזה ככה. עכשיו צריך, יש עוד נקודה חשובה. בפרט, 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 עכשיו, עכשיו אנשים שרוצים לעבוד את השם. רוצים לעבוד את השם. כן. כן, את הרבה, יש הרבה אנשים שכאילו חונדתיים, אבל כאילו מה שנקרא כבר חיים את החיים. אבל גם כל אחד, כל יהודי שרוצה להתקיים לבור עולם, נקודה שיכולה מאוד גם להרחיק אותו מהאמונה ולהפריע לו, שזה הכישלונות שלנו ברוחניות. זאת אומרת, בגשמיות, ודאי שזה קשה וזה ניסיון קשה, אבל כל אחד יכול להבין בדעתו שאנחנו צריכים להגיע למצב כזה, שבאמת חיים באמונה, שהכל מהשם והכל לטובה ולהצליח לקבל הכל באמונה. אנחנו מבינים בשכל, יותר קל להבין בשכל, ש... ש, ש, שזה, שזה הרצון להגיע. אבל, אבל עכשיו אדם שנפל ברוחניות, אדם רוצה, נגיד, להצליח להתמיד בתורה, אדם רוצה לשמור את העיניים, אישה רוצה ללכת בצניעות, אישה רוצה לעשות חסדים, להגיד תהילים, רוצים לעשות דברים טובים, ולא מצליחים, זה שבירה טוטלית. הדבר שהכי שובר אותנו, ועדיין הכי, ומפיל אותנו לעצבות, שצריך לזכור, מה שאומר, עצבות, זה אותו דבר גם ברוחניות, אדם שהוא עצוב בגלל סיבה רוחנית, שהוא לא מצליח, זה עדיין מראה שהוא לא מבין את הנהגת השם בעולם. הוא לא מבין שגם זה בעולם גלגל, וזה לטובה, למרות שזה לכאורה זה. עכשיו פה, אולי רק ניתן פה במשהו קטן מסיפורי מעשיות, ולפני שאנחנו נסיים, אולי נדבר על זה גם בעזרת השם, בשבוע הבא יותר בעריכות, אבל רק נפתח, ניגע בזה ככה, נתאים אותנו בזה, שנשאר עם טעם של עוד, בעזרת השם. אז רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב, בספר סיפורי מעשיות, כן, למי שלא מכיר, רבנו כתב ספר שהוא סיפר, בעצם, לכאורה סיפורים, סיפורים חמודים, נחמדים, כמובן שכל הסיפורים האלה מלאים בסודות והנהגות בעבודת השם. אז, במעשייה משבעה בטרס, רבנו מספר שם שהיה מלך. והיה לו בן יחיד. ובקיצור, והבן מלך, המלך רצה להעביר את המלוכה לבן שלו. והוא עשה טקס, כן? עשה משתה גדול, ובמשתה הזה היה שמחה גדולה, בקיצור, והיה שם הרבה, כל השרים הגיעו, בדוקסים, והיו שמחים מאוד. בקיצור, היה שמחה גדולה מאוד. ואז, ככה נדלג, ממש, כשנעשו שמחים מאוד, ככה, ממש נקרא בשיא המשתה, ככה, כולם בכזה שמחה, באורות, בטח ככה גם קצת שתו, בקיצור, בריקודים, הכל טוב. המלך אמר לבנו, היות שאני חוזר לכוכבים, ואני רואה שאתה עתיד לרד מן המלוכה. כן, אומר לו, המלך אומר לבן שלו, תשמע, אני חוזר לכוכבים ואני רואה כבר שאתה הולך ליפול מהמלוכה. אתה הולך לרד מהמלוכה. לא להצליח במלוכה שלך. אתה הולך לא להצליח. אתה הולך ליפול. וכשזה יקרה, ובכן תראה שלא יהיה לך עצבות.
שתרד על המלוכה, אלא רק תהיה בשמחה. כשתהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. זאת אומרת, המלך אומר פה משהו מפליא. אומר הבן שלו, תשמע, מתוק שלי. אני חוזר לכוכבים, ואני כבר מודיע לך, שאתה הולך ליפול מהמלוכה. יהיה לך תקופה, אתה תיפול מהמלוכה. אבל אני מבקש ממך, שגם כשזה יגיע ותיפול מהמלוכה, תישאר בשמחה. ואומר לו, אם אתה תישאר בשמחה, אז גם אני אהיה בשמחה. ונמשיך רגע ואז ניגע בזה, אבל גם כשיהיה לך עצבות, זאת אומרת, גם אם תיפול במלוכה, לא תצליח להיות בשמחה ותהיה בעצבות, אף על פי כן, אני אהיה בשמחה. על שאין את המלך, כי אינך ראוי למלוכה, מאחר שאינך יכול להחזיק את עצמך בשמחה. כן, אבל כשתהיה בשמחה, אז יהיה בשמחה יתרה מאוד. בקיצור, אז בואו ננסה ככה ממש ככה בתמצותיות ממש בקצרה, במשפטים ספורים, ננסה ככה באמת לגעת מה בעצם רבנו פה מחזק אותנו. בעצם רבנו פה אומר לנו, הבן מלך אומר לבן שלו, שהוא רואה בכוכבים שאנחנו הולכים ליפול מהמלוכה. שזה מדבר בעצם על הרוחניות שלנו. והוא אומר לכל אחד, מתוק שלי, אביעד שלי, חמוד שלי, משה שלי, דוד שלי, שרה לשלי, וכולי וכולי. אני רואה שאתם הולכים ליפול. מה זה המלוכה? המלוכה זה עבודת השם, הקדושה, השמחה, עבודה, כאילו ההתחזקות, כן, נציע, כל החיים של עבודת השם, חיים של יהודי, של יהודי קלאסי. בקיצור, אומר, אז אומר לנו קדוש ברוך הוא, אתם הולכים ליפול, כבר תדעו את זה, שהולך להיות לכם נפילות בדרך. זאת אומרת, קודם כל תזכרו את זה, זה עוד נקודה מאוד מחזקת. אדם, תמיד אנחנו רוצים להיות רק מצליחנים, הכל ילך לי כמו שצריך, כל יום לקום כמו שעון בשעה הזאתי, וככה תדה, ולהצליח פה, ולהצליח שם, והכל בדיוק, וכל יום אין דבר כזה! בעולם שלנו זה אין דבר כזה, הכל, אין דבר כזה. נכון, ברצון, בשאיפה, ודאי תמיד משתדלים להכי טוב שיש. אבל צריך לדעת מראש שיהיה נפילות. לדעת מראש, יהיה אכזבות, יהיו כישלונות, ויהיו, אין דבר כזה שלו. עצם הדעה זה כבר מחזק, לדעת שכבר, לזכור זה. אבל החידוש הגדול יותר, שכשתגיע לנו הנפילה, נשאר בשמחה. להישאר בשמחה! לא ליפול לעצבות! תהיה בשמחה. ואומר לנו בעולם, כשאתם תהיו בשמחה, אחרי הנפילה גם אני אהיה בשמחה. גם אני אהיה בשמחה. ותראה לדעת, יש בזה עמקות גדולה מאוד, באמת. צריך לעשות איזה שיעור שלם, למה? איך אדם, למה אדם, ולמה בעולם בכלל רוצה שנהיה בשמחה? על זה שאנחנו נופלים מהמלוכה. אבל, ואז ממשיך, כן? אבל גם אם תיפול, גם, זאת אומרת, אם אנחנו מצליחים לשמוח, מה שנקרא בעצם הבן אומר, אם תצליח לשמוח, למרות שנפלת, בעצם להבין, אתה לא מושלם, הכל טוב, להתבטל להנהגה של השם, לקבל את זה בשמחה, קבל את זה באמונה, מה זה להיות בשמחה? להבין ככה בורא עולם רצה, ככה השם רצה, אם השם רצה זה הכי טוב בשבילי. קבל את זה בשמחה, באמונה, בהתבטלות, להוריד את האני שלנו, להוריד את אני הכי מוצלח, אני הכי טוב, אני ואיתם כאלוקים. זה בדיוק חטא אדם הראשון, חטא את הדעת. אדם הראשון, את הדעת, מה זה ואיתם כאלוקים? אדם הראשון רוצה להיות רק מצליחן, כמו בורא עולם, אני מושלם. אין אצלי דבר, אין דבר כזה שאני לא נופל, אין דבר כזה. וגם אנחנו ככה, רוצים רק להיות מושלמים, רק מצליחים. אם עכשיו לא הצלחתי, איזה בסה, נופל, עצבות, יאוש. מה המתוק תראה, אנחנו צריכים לדעת שכל פעם שהאדם זוכה, אחרי שהוא לא מצליח, להתחזק באמונה, בשמחה, זה בעצם הוא מקבל את זה בהכנעה, בענווה שהוא לא מושלם. הוא מקבל את זה בענווה ובהכנעה שהוא לא כמו בורא עולם, הוא לא אלוקים, ובזה אנחנו מתקנים את חטא האדם הראשון. בשביל זה התכלית,
להגיע לנקודה, אני לא מושלם, רק בורא עולם מושלם, בורא עולם הוא השתבח שמול, אנחנו לא יכולים. טוב, לא נתקם על זה עכשיו בקיצור. בקיצור, ואז ממשיך רבנו הקדוש אומר לנו, אבל גם אם תהיה לך עצבות, זאת אומרת, אם עכשיו אדם לא מצליח לקבל את זה בשמחה, הוא עצוב, אני אשמח שאתה לא מלך. למה? כי אינך ראוי למלוכה. אז צריך לדעת פה שמי שבעצם לא זוכה, כל עוד אנחנו לא זוכים, כל עוד אנחנו לא זוכים לשמוח בכישלונות שלנו, זה מראה לנו שזה לא המדרגה שלנו. זה לא המדרגה שלנו. עכשיו, אותה הנהגה ברוחניות, ולכן היא לא טובה לי, ולכן בעצם זה גם מסביר למה יש פה גילוי של הרחמים של השם יתברך גם בנפילות שלנו. כי אדם שנופל, והוא לא מצליח לקבל את הנפילה הזאת בשמחה, פירושו שכרגע זה לא המדרגה שלך ברוחניות. זאת אומרת, ואם זה לא מדרגה שלך, זה יזיק לך. זה יזיק לך. אז בורא עולם לא רוצה להוריד לך שפע שיזיק לך. כי בורא עולם מוריד רק רחמים אמיתיים. ושפע שהוא לא טוב לך, זה לא רחמים. ולכן, באמת, פתחנו את זה ככה, באמת, במשפט, רק בשביל לדעת שגם בנפלות ברוחניות שלנו, זה עדיין מסובב להיות עצוב. זה עדיין לא מצדיק את זה, שלא לקבל את ההנהגה של השם בשמחה. אנחנו צריכים בכל מצב, בין בגשמיות, בין ברוחניות, בין לפרטיות, בין בכלליות, בפרט עכשיו כל המצב של עם ישראל. זה באמת, זה מצב שהוא נורא קשה. כי מצד אחד גם יש הרבה צער, הרבה שומעים, המון צרות וצער, ובאמת דברים ששוברים את הלב, שוברים את הלב. מצד שני, האמונה אומרת שהשם עושה רק טוב. אז מה עושים פה? מה עושים עם הקונפליקט הזה? אז לכן קודם כל צריך לזכור, קודם כל, האמונה לא משתנית. גם שהמצב נראה על הפנים, ונראה הכי רע, והכי קשה, והכי שחור, והכי לא יודע מה, האמונה נשארת אמונה, בורא עולם מנהיג את העולם, והוא עושה מה שהוא רוצה, והוא עושה רק טוב, ועושה רק חמים ורחמים, ואז מה? קודם כל, זה לחשוב טוב. זאת אומרת, זה גם הנקודה, כמו שדיברנו כבר שבוע שעבר, מי ששמע את השיעור, אדם שחושב טוב, יש לזה השפעות והשלכות ישירות למצב של עם ישראל, כי פשוטו, במצב הביטחוני, אנחנו דואגים, אנחנו מושכים עלינו דינים, חרדת אדם תהיה לו למוקש, אדם דואג, בגלל הדאגה זה יכול לגרום שחס שלום מפי, יהיה עכשיו אירוע ביטחוני לא טוב, יהיה עכשיו חס שלום ככה וככה, אסון לישראל. אבל אם אנחנו נחשוב חיובי כל הזמן, נזכור, אנחנו באדם של בורא עולם, שהוא ברא אותנו לגלות רחמנותו, הוא אוהב אותנו, אז אנחנו נראים, יהיה טוב. אז אני יכול לשבת בבית שלי, על הספה עם קוסטי, שתבח שמחה, ולשבת רגוע, וגם עכשיו אמרו בחדשות, שהולך להיות טיל, אני רגוע, כי אני יודע, הטיל הזה, הוא לא באדם שלהם, מור עולם מחליט, ובור עולם ברא אותי כדי לגלות רחמנותי, אז כנראה שיהיה טוב. זה המחשבה הראשונית תמיד. אבא מה, לפעמים לא רואים צל חסדים? נכון, אנחנו לא יודעים לכל יכולים להסביר, ומה שכן יכולים לקחת לעצמנו זה, לזכור בורא עולם רוצה לעורר אותנו. כי אם לא, הוא היה מעורר, הוא היה מוריד את הכל ברחמים, גם לפי ההבנה שלנו. יש פה רחמים שמוסרים, כי בורא עולם רוצה לתת לנו מסר, להתעורר, להתחזק באמונה. ולכן, עד רבה, עוד יותר להתחזק באמונה. עוד יותר להתחזק את עצמי באמונה, ללמוד אמונה, להתפלל, לזכור עיקר, איך קונה אמונה, האמנתי כי אדבר. על ידי הדיבור זוכים לאמונה. מה זה דיבור? גם לדבר אמונה וגם ללמוד אמונה, להבין אמונה, לדעת מה זה האמונה. להזכיר כל מה השם אוהב אותי, אין, אדם צריך כל הזמן, אנחנו צריכים 24/7 להזכיר את זה לעצמנו. השם ברך אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב, יהיה לי עוד יותר טוב, לשיר את השיר, לשמוח, וממש להגיד השם אוהב אותי, השם ברך את העולם כדי... זה גם, זה מחזק. אני הרבה פעמים, פתאום יש לך את זה, אתה מזכיר לעצמך, בורא עולם ברא אותי כדי לגלות רחמנותו. זאת אומרת, גם עכשיו המצב שאני עובר עכשיו, אני באופן פרטי או באופן כללי, אני לא מבין מה קורה פה. אני מזכיר לעצמי, בורא עולם בראת עולם כדי לגלות רחמנותו. זאת אומרת, יש בו רק רחמים. זה רחמים אינסופיים. נכון? לא תמיד יכול להסביר, ולא תמיד יכול להשאל לעצמי במוח איך עכשיו הרחמים מתגלים, אבל קודם כל אני יוצא מנקודת הנחה שזה רחמים. זה רחמים אינסופיים. אז אם זה רחמים נסתרים, בוא נראה מה המסר שבורא עולם רוצה להעביר לי. מחפש מה הנקודה שאולי צריך להתעורר. אבל קודם כל, אני מחזיר את עצמי לשורש. מה השורש? מה הנקודת מוצא? בורא עולם רחמן, בראת העולם כדי לגלות רחמנותו. הכל זה רחמים אמיתיים. לפעמים הם נסתרים. אבל זה רחמים.
עכשיו שזה חזק אצלי, שאני לא מתבלבל, אני יכול לראות מה, מה המסר שבורא עולם רוצה להגיד לי. בוא נראה. למה זה ככה קרה לי עכשיו? אולי, אולי אני צריך להתחזק בזה. אולי פה חסר לי פה את הכלי בעצם בשביל שאני אוכל לקבל את השפע בצורה כמו שאני צריך. אז אני צריך לתקן את הנקודה הזאת, ופה את זה. ובאופן כללי, אנחנו צריכים לזכור גם עם ישראל. למה השם עושה את מה שעושה? אני בוודאי לא יודע להגיד מה, מה, שום דבר, מה השם, למה זה. אבל בוודאי אנחנו צריכים להתחזק באמונה. צריך לזכור את זה. כי זה העיקר וזה הנקודה המרכזית. ועל ידי שאנחנו נזכיר לחיות באמונה, יהיה לנו רק רחמים אמיתיים. וימושך עלינו רחמים הכי גלויים שהיו מבריאת העולם, בעזרת השם. על ידי שאנחנו נתחזק באמונה, שמה האמונה אומרת? השם טוב, עושה רק טוב, יהיה רק טוב, יהיה, היה טוב, יהיה טוב, עכשיו טוב, אין, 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 ואז, אין, פשוט אין דבר כזה רע, אין דבר כזה לא טוב, אין דבר כזה אצל בעולם לא טוב. יהיה רק טוב, עכשיו טוב, יהיה עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. ועל ידי שאנחנו נחיה את זה, אנחנו נמשוך על עצמנו את ההנהגה של השם של תכלית הרחמים, ויהיה רק רחמים, כי פשוטו, באמת, באמת רק רחמים, לפי ההבנה שלנו. ולכן, כל אחד באופן אישי, כל הקשיים שיש לנו, כל אחד עובר עם היסורים שלו, אין זיווג, אין פרנסה, אין שלום בית, אין ילדים, אין פה, אין שם. קודם כל, לזכור, השם רחמן, השם ברא אותי כדי לגלות רחמנותו. זאת אומרת, כל מה שקורה איתי כל שנייה זה גילוי רחמים. הם נסתרים? קודם כל זה גילוי רחמים, זה טוב. ואז אדם שיודע את זה, זה כמו מסאז' ללב, זה ריפוי, זה... פתאום כל האפוריות והדכדוכיות והפחדים והעצבויות מתנקים. אדם יראה את זה. אדם שלאט לאט יחדיר את עצמו למוח, השם רחמן, השם טוב, הוא יראה איזה בריאות הנפש הוא יתחיל לחיות. איזה יישוב הדעת, איזה השתבח שמולד. ולמרות שעובר עליו קשיים, הוא נשאר איתן בנפש, שמח, יציב, לא מתבלבל, לא מאבד את ההשתונות עכשיו, שמח וטוב לב, כפשוטו, וגם לא נשאר אדיש למציאות, מבין שיש פה נקודה שצריך להתעורר ממנה, בוא נראה מה עושים הלאה, אבל קודם כל, לא מתבלבלים. וגם באופן כללי, אנחנו צריכים לזכור את זה, זה כמה שזה קשה לומר את זה על מצב שלנו שאנחנו עוברים בו. באמת, וכולם מכירים, חברים, משפחות, משפחה של אנשים שהלכו לנו, ואנשים שיושבים פצועים, באמת. וגם לא, רק לשמוע את זה, גם אם זה לא מישהו שאתה מכיר, מה שנקרא בלב, כל יהודי שאתה שומע שזה, זה ודאי לא פשוט לשמוע את זה, וזה מצער, ואנחנו באמת כואבים את הצער. אבל גם פה, אסור להתבלבל, ולזכור שאם אנחנו מתבלבלים, זה רק מושך עוד דינים, ועוד הסתר פנים, ועוד רחמים נסתרים. אנחנו רוצים להפך את המצב, כי באמת אנחנו כבר לא יכולים עם האיסורים, אנחנו רוצים לשנות את המצב. וכל אחד ביכולתו לשנות את המצב! איך? קודם כל, על ידי שבאופן אישי, כל אחד יתחזק עם עצמו באמונה שהשם טוב ועושה רק טוב, יהיה עוד יותר טוב, ובעצם מזכיר לעצמו שהשם ברא אותי כדי לרחם עליי, ומחפש את הרחמים של השם. זה דבר ראשון באופן אישי, זה כבר משפיע ישירות על כל המצב הכללי. ובפרט במצב הכללי. שגם ששומעים עכשיו שיש דברים לא טובים, או בפרט אין זה דברים שעוד לא קרו, וזה רק איומים, אז בכלל, כמה זה חשוב לנו לא להאמין לזה, ולא להפוך את זה למציאות. כי ברגע כתוב בספרים, באמת, בכל הספרים של הביטחון, האמונה, ידוע באמת, שברגע שאדם בעצם נותן למישהו מציאות, אתה הופך אותו למציאות. זאת אומרת, אם עכשיו אתה נותן למשהו קיום, אתה כאילו, הרי אין לו מלבדו, הכל לשון ברר, עכשיו יש פה האדם ויש פה, חס שלום, כן, נגיד האיראנים אומרים יהיה ככה. מי שחייב יום, אתה יודע, האיראנים לא מחליטים כלום. אבל ברגע שהאדם נופל מהאמונה, ולכאורה הופך אותם למציאות, הוא אומר, הנה יש פה מציאות, יש פה איראן, ואם איראן ירצו, הם יראו טיל, אני באמת נותן להם את המציאות, אז בורא עולם מנהיג בעולם שבאמת, לכאורה, הם יוכלו לפעול עלינו. כן, קיצור, כל הספרים של הביטחון זה כתוב, חובת הלאבות, רבנו יונה, בקיצור, לא עכשיו המקום והזמן להאריך, אבל בקיצור, ולכן כמה זה חשוב, כי פשוטו פיקוח נפש, לא להאמין לשטויות האלה, ולא להפוך אותם למציאות. הופכים אותם למציאות, זה פוגע בנו, בכל עם ישראל. זה א', וגם, אחרי שכבר קוראים דברים, ואנשים חוו דברים וחווים דברים, זה כבר נהיה קצת יותר קשה, אבל, ועבודה קצת שונה, אבל לזכור שגם פה זה רחמים של השם, השם אוהב אותי, עושה רק טוב. לא תמיד יכולים להבין את זה, וגם באמת לפעמים גם לא יכולים להבין את המסר.
לפעמים יש מסר שאתה אומר, טוב, אולי באמת רוצה בעולם, אני יכול להבין ולעשות פה שינוי מעשי. ולפעמים אני לא יכול להבין. פשוט לא יכול להבין, ניסור דרכי השם. אבל עדיין האמונה נשאר. בקיצור, חברים, כבר תם הזמננו, באמת כבר הרחנו יותר מדי, יהיה רצון, שבאמת העיקר, העיקר באמת, האחים יקרים, בורא עולם זכה אותנו, שהדיבורים יצאו מהלב, ויצאו מהלב ויכנסו ללב, שנזכה להתחזק באמונה, ולזכור, אין. לזכור, בשביל זה באתי לעולם. אדם צריך את רוב העולם שלו להשקיע, איך אני חיה באמונה. לא כל היום להתעסוק בכל העולם ואשתו, רוב היום לחשוב איך אני חי באמונה, בשביל זה באתי לעולם. לא באתי פה בשביל... באנו פה בשביל לחיות באמונה. אז נכון, אדם לא יכול כל היום זה, אבל להבין שמצד האמת, זה מה שאדם צריך לעשות. כל היום לראות איך הוא מתחזק באמונה. כי בשביל זה באתי לעולם. טוב, אז צריך גם לאכול, צריך פה, צריך לעבוד, פרנסה, אבל הכל סביב האמונה. וגם, כמובן, בשביל שאדם יצליח בכל היום לחיות באמונה, הוא חייב שיהיה לו זמן שהוא משקיע נטו באמונה, בללמוד על אמונה, מה זה הסכר של האמונה, ולהתפלל על אמונה. ולהתפלל, ובאמת, באמת, באמת, הנקודה העיקר, זה לקבוע כל הזמן לדבר עם השם יתברך. כי אדם שלא מדבר עם בעולם, בכלל, כאילו, אין לו זמן לבטא את האמונה שלו. בקיצור, חברים, נזכה באמת לקחת את הדיבורים ללב, שכל אחד פה יקבל עצמו בלי להתחיל לעשות שעה בודדות כל יום, ולדבר עם השם יתברך, ולהתחזק באמונה. ואשרינו מתום חלקנו, מנעים גורלנו, אשרינו לגמרי, השם אוהב אותנו, השם איתנו, מרחם עלינו, נזכה לא לפחד מאף אחד, ברוך השם אנחנו מאוחדים, אנחנו טובים, השם אוהב אותנו, וזהו, אוהבים את כולם, שיהיה רק שוב בשורות טובות, כל עם ישראל.